כן, היו תקופות שלו, שבמקום למשל לשלם חשבון גז או מים או ארנונה, הייתי קונה את התרופות. ראינו מטופלים שלאחר בירור מסוים גילינו שהם לא לוקחים את התרופות שלהם בגלל קושי כלכלי. מטופל שהיה מגיע עם המון תרופות, וכל פעם הוא היה צריך לבחור האם לקחת את זה היום או לקחת את זה. אם בן אדם כזה לא ייקח תרופות לאורך זמן, תהיה לו פגיעה משמעותית באיכות חיים ובטיב החיים, הוא יגיע להיות חולה טיפולי, סיעודי. כן, היו תקופות שבמקום למשל לשלם חשבון גז או מים או ארנונה, הייתי קונה את התרופות. מחלות מתמשכות לא פוסחות על אף גיל. אנחנו רואים אנשים צעירים, אנשים מבוגרים. יום אחד אתה לא לוקח תרופה ללחץ דם, אתה יכול לקבל שלמת צמחי, ובזה נגמר הסיפור שלך. אני בת 50 אני אם חד-הורית לילד, חולה בלב, סוכר, לחץ דם, עיניים, פיברו. תקופה ארוכה לא לקחתי תרופות כי לא היה לי תקציב. קרן רפנה, שבזכותה בעצם אני מקבלת את ההנחה בתרופות הקבועות האלה שאני נאלצת לקחת בכל החיים, כי אני חיה מנכות כללית. זה חוסך לי יותר בהוצאות ואני יכולה טיפה לישון יותר לרווחה. לעמותה רפנה אנחנו בעצם מפנים משפחות נזקקות שלנו, שבעצם ההחלטה שלהם בין לקנות תרופה או לקנות מזון היא מאוד מאוד משמעותית. והעמותה בעצם מסייעת להם ונותנת להם את היכולת לקנות בכסף שלהם גם דברים אחרים, ולא לדאוג שלא יהיה להם את התרופה. בדיוק בשביל זה הקמנו את רפנה, קרן סיוע לרכישת תרופות. יש ועדה מתכנסת פעם ברבעון בהשתתפות עובדים סוציאליים, רופאים ואנשי אתיקה. הקרן עוזרת כיום כבר 3 שנים למעל 70 משפחות. בכל רבעון מצטרפות עוד משפחות שצריכות את העזרה. עזרו לנו לעזור לאלה שצריכים אותנו.